תפקיד בתוך הסורגים. גדול! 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 עכשיו, שים לב, איך קוראים לך? מתנדב. נעים מאוד, חיים. תשמע, אתה נותן מחיית כף והתקליט נעלם. בסדר. במחיית כף, בבקשה. איפה זה? לא, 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 בוא'נה, תשמע, תיקח את הסורגים, תכניס לי לתוך הקופסה. תכניס לי את הסורגים לתוך הקופסה. לא, לא את התקליט, לא את התקליט. אתה יודע מה, בוא רגע. אתה יכול לחזור למקום, באמת תודה רבה לך. באמת תודה רבה. לא מגיע מחיאות כפיים, באמת. אתה מוכן לחזור למקום? תודה רבה. נמשיך בעוד קסם. אני צריך עוד מתנדב. אני צריך עוד... מה? זה עוד הפעם אתה? מתנדב. איך קוראים לך? מתנדב. אוקיי. אתה סופר עד 3? 1, 2, 3. פיפ פיפ. ראית? תשמע, ביצה זה התחום שלי. מה הכוונה? אתה יודע, לי יש חוש ריח שאני יכול... מה אתה יכול? מה אתה עושה? מה אתה יכול? אני יכול לגלות אם הביצה תרנגול? כן? או מה? רגע. או תרנגולת? או כלב. או כלב. יפה. בדיוק, אני יכול, יש לי את החוש ריח הזה. תשמע, אתה יודע מה? זה טוב שבאת לתוכנית. יש לי פה משהו שקשור לחוש ריח. תן לי רגע, נשמור לך את הביצה. שם פה את הביצה. יש לי פה משהו שקשור לחוש ריח. שים לב. איך אמרת שקוראים לך? מתנדב. בוא תעמוד פה רגע, מתנדב. בוא תעמוד פה, תסתכל על הקהל. אני קושר לך... אתה שמעת על הילד הזה בשם אורן הקטן? כן, שמעתי, הוא טלפתיה. הוא היום בן 45. שים לב, אני קושר לך את העיניים. כן? תגיד לי, אתה רואה מישהו? לא. אתה לוקח צעד אחד אחורנית, לך צעד אחד אחורנית, תסתובב, עוד סיבוב, זהו, אני קושר לך את העיניים, אוקיי? כן? אתה לא זז, לא רואה כלום. לא נושם, כן? אתה עומד ככה עם הראש, כן? זה הכל. עכשיו אני הולך להביא לו חפצים, כל חפץ שאני אביא, הוא פשוט יריח, לפי חוש הריח והוא ידע מה אני מחזיק. לדוגמה, אני מחזיק פה קלף בצבע לבן, אס, אדום. מה אני מחזיק? תריח, תגיד לי. אס אדום. ענק. לדוגמה, אני לוקח קופסה בצבע שחור, לא מגלים לו, כן? ושל חפיסת קלפים עם אותיות לבנות, מה אני מחזיק? קופסה עם אותיות לבנות, זה קלפים. נכון. אבל זה לא פייר, כי גיליתי לו. אתה מוכן? כן. מה זה? תריח. איזה ריח. מה זה? נהג. גדול! לא מגיע למחיאות כפיים, גדול! אתה יכול להסתובב, באמת. איך הייתי? היית נהדר. מה אתה עושה? בוא רגע. היית נהדר. הייתי בסדר. $15, הרסת לי את הקסם הזה. תודה רבה. מתנדב. תגיד לי, איך עשית את הקסם? לא, מה אתה עושה? אתה תרנגולת? לא ראיתי את הקסם הזה. מתי עשית את הקסם הזה? זה לא קסם עכשיו, אתה יכול לחזור הקלפים, איך למקום. עשית עכשיו? אתה יכול לחזור למקום, באמת. אני לא יודע איך עשית את הקלפים. אתה מגזים, אתה ממש מגזים. זה לא פייר.